ואתן הסומיין מלכותי כאן עדי עד לי חצר זו והגן אנוכי אמר נגן. זה מה שאני זוכרת. ההצעה באה למעשה מהגוון האוס, ממקהלת בנים, בנות, שנחשבת למקהלת הרדיו, מקהלה מצוינת של לייפציג, שהבית שלהם הוא הגוון האוס. עכשיו, זה אחד החלומות הכי, איך נגיד לך, הכי גדולים של מנצח, להגיע למקום הזה, למעוז הזה, ולהופיע שם. ובטח ובטח, כאשר מדובר ביצירה כל כך מרגשת וכל כך מיוחדת, שעוסקת בשואה. ואכן זו הייתה התרגשות מאוד גדולה להיפגש עם מקהלת הבנים וביחד להרים ממש משלב הכי ראשוני ועד לביצוע אופרה כמה פעמים את ברונדי בר בלייפציג בגוונט האוס. כשאמרת לנו בפעם הראשונה שאנחנו הולכים לעלות אופרה ששרו אותה בשואה ביחד עם ילדים גרמניים, אז זה היה קצת מוזר, קצת רעיון מוזר, לא יודעת, כאילו לשיר ביחד עם ילדים מגרמניה, משהו שהיה בשואה. שהם לא יהודים. שהם לא יהודים. החיבור עם מקהלה שהיא לא יהודית. מקהלת ילדים שהם כבר דור צעיר, שנמצא בפער של שני דורות מהדור של השואה. ילדים שלא ישכחו לעולם את החוויה של ביצוע האופרה הזאת עם כל משמעויותיה. זאת אומרת, זה בהחלט גם עיסוק בחומר. יש בזה ערך רב מבחינתי כשליחות ישראלית ויהודית. כעת הבנתי לאיזה עומק חדרה השירה לעצמות הילדים. כוחה של שירה זה שהיא יכולה לעזור למישהו ולתת לו שמחה ולחשוב אני שמח מהמוזיקה הזאת. כוחה של מוזיקה ושל שירה זה שהיא נותנת תקווה ורצון להמשיך ולא לוותר. ובאמת שבאים למקהלה שוכחים מהצרות, זה כל הצרות של המבחנים, של הבית ספר, העומס, הלחץ, מאוד קשה עם כל הלחץ, מגיעים למקהלה ושוכחים מהכל. אני חושבת שכולנו מאוד התחברנו אליו. גם אנחנו, בעצם הלכנו למקום שזה היה שם, הלכנו לגטו טרזינשטט. אופס, מה? המקהלה ביקרה בטרזין? וואו, הרגשתי נקישה בליבי, זה עשי. באותו הרגע ממש דמיינתי בעיני רוחי, את טרזין לפי התמונות של דיטה. דמיינתי מסוק שמרים אותי לשם, ואני שותפה לחוויה האדירה הזאת. ירדתי למציאות, ואני מתכננת לפגוש את הנוער ואת המנצחת, ולשמוע רשמים מהביקור בטרזין. חם, ממש חם מהתנור. דווקא ביצוע האופרה הזאת, בתוך מחנה ריכוז, עם כל מה שאנחנו כבר יודעים על המחנה הזה, מה זה עשה לכם? אנחנו ביצענו ועשינו הרבה חזרות על ברונדי בר, גם בארץ וגם בחול. אבל זה היה בגדר, אני לפחות לא ממש הבנתי שזה קרה, שזה התממש, שאנשים ממש שרדו על זה. הם החליטו לא לוותר, בגלל המוזיקה, לא לוותר על הרעב, על הפחד ולהתגבר על זה באמצעות המוזיקה. זה היה בגדר סיפור, לא משהו מציאותי. I'm afraid of Rudy Bar. With him it's another story. הגענו למקום שזה היה ולמקום שכל זה קרה, ואני חושבת שהיו הרבה דברים שחיברו אותנו באמת ליצירה ולמוזיקה, אבל הדבר שהכי חיבר אותנו, שהכי חיבר בין מה שקרה אז למה שאנחנו עושים עכשיו, זה באמת זה שהיינו שם וראינו איפה זה קרה. היה לזה משמעות אחרת לגמרי, שאנחנו הולכים לשיר אופרה שזה שריד
של המון המון אנשים שנספו בשואה, ובעיקר שנספו בטרזינשטט, שעברו לאושוויץ ולמחנות ההשמדה, שזה הזיכרון היחידי שלהם, שאפשר ממש לראות מהם, כאילו שנשאר מהם. והתחושות הן כל כך סוחטות, אפילו מדכאות, שזה פשוט מדהים. Trombone and kettle drum, the villain's overcome. Strum it on your guitar, farewell to Brundy Bar. We've won a victory since we were not fearful. Since we were not tearful. Because we marched along, singing our happy song, bright, joyful and cheerful. כנראה שגם אני עברתי חוויה רוחנית. ראיתי נוער שדרך הבמה, תיאטרון, שירה, התחבר רגשית לאירוע שהיה בטרזין במציאות. והשיא שלו צפייה בסרט התעמולה הנאצי במקום שזה הוסרט. ילדי הברונדי בר מפנים עכשיו את הבמה בהתרגשות, כי הנה סוף כל סוף הגיעו אנשי הצלב האדום לצלמם. אני צופה בזה עשרות שנים לאחר מכן ומופתעת למראה המסך המתרומם והסרט האותנטי המוקרן עליו, בו שרה גרטה המאוריינת שלי כילדה בגטו, והיא צופה בו ברגע זה. פעימות ליבי עצות, האפשר להישאר אדיש? גם הילדים שבקהל סופגים מסר של אופטימיות. אנחנו מנצחים, יהיה טוב. תם המסע. הכרתי סיפור ילדותי, נאיבי, ששירתו רוממה את רוחם של ילדים החיים בתופת. נחרטו בליבי שלושה דורות של מבצעי האופרה, וחשבתי שיהיה מעניין להפגישן, לשיר יחד את שיר הניצחון. דיטה קראוס שרה בטרזין ב-1943-44. ענת לב שרה בגבעת חיים ב-1955. מיכל אברהמי ממקלת מורן שרה היום בישראל ובעולם. עדי ניר ליווה בפסנתר בעזרת התווים משנת 1955. שלושה דורות, כל אחד עם חוויות והשגות משלו. ואני, פיסת היסטוריה זהירה שאינה מוזכרת בספרים, הפכה לענקית ממש בכף ידי. על פי אפלטון, מוזיקה היא חוק מוסרי. היא נותנת כנפיים לשכל,
נפש ליקום, מעוף לדמיון, קסם לעצמות, חיים להכל. אני מרגישה שזכיתי.